דוקטור שטיין, בוקר טוב לך, גברתי. בוקר טוב, תודה שאת איתנו. מה קורה אצלכם בבית החולים? מספר החולים קשה במדינת ישראל חצה את קו המאה. את מרגישה את זה גם אצלך? כן, בטח, בוודאי. מה המשמעות? יש מספר הולך ועולה של חולים מאושפזים, המשמעות שזה בא על חשבון מיטות פנימיות, שזה כמובן מגביל את היכולת לתת מענה לחולים פנימיים רגילים, בא על חשבון צוות שפנוי לזה. יכול להיות שנאלץ לסגור מחלקה פנימית, יכול להיות שנאלץ לפתוח מחלקת קורונה נוסף על הפנימיות, זה תלוי... עוד לא פתחתם כרגע, עוד לא פתחתם מחלקה יהודית. כרגע זה בערך שליש ממחלקה פנימית שהוא סגור בצורה מבנית, מוקדש לחולי קורונה. זה המצב כרגע. דוקטור, את אומרת שליש. אני מנסה להבין, כי היינו כבר בסרט הזה. לפני שנה, וראינו את המחלקות מתמלאות, וראינו שפתחו מחלקות נוספות, וסגרו מחלקות אחרות, והיה קשה לקבל טיפולים שהם לא קורונה. את מרגישה שאנחנו שוב צועדים לשם, למקום הזה שבו יגידו לאנשים, חבר'ה, אם זה לא דחוף, אל תבואו, או כן? אני ממש מקווה שאנחנו לא שם, ואני קצת רוצה לחבר את זה לדיון שהיה קודם, על המשמעות של מה זה חיסון, גם לדעתנו יש גם הבדל בין חולה שמגיע מחוסן אפילו בצורה קשה לאשפוז לבין חולה שלא חוסן קודם. גם החולים שמוגדרים קשים הם פחות קשים, האשפוז שלהם נראה שהוא יותר קצר, הם יוצאים מזה יותר מהר במידה שהם מחוסנים. והמאזן אצלנו הוא בערך 40% מחוסנים לעומת 60% לא מחוסנים. ואת אומרת שה-60% לא מחוסנים חווים את המחלה קשה יותר מאלה שמחוסנים. בוודאי, בהחלט, ככה זה נראה. זאת אומרת, במידה שחולה מחוסן מגיע לאשפוז, גם אם הוא סובל ממחלות רקע, וזה בעיקר האוכלוסייה שמגיעה לאשפוז למרות החיסון, קרוב לוודאי, חוץ באמת ממקרים קיצוניים של דיכוי חיסוני קשה, יצאו מזה. תגידי, כשאנשים מגיעים אלייך לא מחוסנים, חולים במחלה קשה, ואיכשהו מחלימים, כי אתם מטפלים בהם מעולה, כשאת מדברת איתם, הם יודעים להגיד למה הם לא התחסנו? מה את שומעת מהם? אני לא מצליחה להבין את זה. אני באמת, אני היום, אחרי שאנחנו כבר יותר מחצי שנה סביב החיסון, אני לא מצליחה לתפוס איך מגיע לאשפוז בן אדם בן 80, בן אדם בן 90, שהוא לא מחוסן. אני פשוט לא מצליחה לתפוס את הנקודה. אלה מספרים מאוד נמוכים, אני מניח. כלומר, אנשים בדרך כלל 93% מהמבוגרים. אבל הם אלה שמגיעים. נראה לנו באמת את הפרופילים של מי שמאושפז אצלך, זה חשוב? בעיקר אנשים מבוגרים. כן. כמו כל הזמן. זאת אומרת, זה היה הפרופיל העיקרי כל הזמן. מבוגרים לא מחוסנים או כן מחוסנים? פה ושם, מקרה קצה, היה חולה לפני כ-3 שבועות, אדם יחסית צעיר, שנות ה-40 לחייו, שהיה מאוד קשה, עבר לוולסון לאקמו ונפטר לצערנו הרב. היו גם מקרים חריגים, כמו שהיו לאורך כל השנה, ככל שיהיו יותר חולים. הוא לא היה מחוסן. דוקטור שטיין, אבל שאת שואלת אותם, למה לא התחסנתם? מה התשובות שהם נותנים? מה זה, קונספירציות? הם חששו? מה... איפה זה תופס אותך? יש כל כך הרבה דיסאינפורמציה וחששות סביב חיסונים בכלל וסביב חיסוני קורונה בפרט, שזה לא יאומן. זאת אומרת, אתה אפילו רואה אנשי צוות רפואי שהם לא מחוסנים, זה אומנם מיעוט קטן מאוד מאוד, אבל זה באמת בעיניי בלתי נתפס. אצלנו בהלל יפה 97% מהצוות הם מחוסנים או מחלימים, אבל עדיין זה אומר שיש 3% שהם לא מחוסנים, וזה באמת בלתי נתפס היום. את יודעת, תוך כדי הקורונה, סיפרו לנו שמה שנקרא, טיפלו במערכת הבריאות. אמרו לנו, תראו, הכנסנו תקציבים, יהיו עוד מיטות, יהיו עוד רופאים, יהיו עוד מתמחים, יהיו עוד לא יודע. ואת אומרת ליום, תשמע, לא, אנחנו בדיוק באותה פוזיציה שהיינו לפני שנה. אם יהיו חולה יותר חולה קורונה, נצטרך לסגור את המחלקות ולפתוח מחלקות אחרות. האם באמת אנחנו באותה פוזיציה? לא השתנה כלום. אני מדבר על בית החולים שלך, אותו מספר מיטות, אותו מספר רופאים, אנחנו באותו מצב? תראה, אני לא דוברת של משרד הבריאות, אני אגיד מה אני חושבת. אני חושבת שאנחנו נחיה עם הקורונה הזאת שנים. אני חושבת שצריך לקחת בחשבון מבחינת תכנון של מערכת הבריאות, שיש לנו עוד מחלה אחת להילחם מולה, וזה אומר שזה צריך להתבטא בתוספת תקינה, תוספת מיטות ייעודיות,
או פנימית נוספת לכל בית חולים. אני, עוד פעם, אני לא בכיוון של ניהול, אבל זה מה שנראה לי שצריך להיות, כדי שנוכל לספוג את זה, כדי שהחיים יוכלו לחזור לאיזושהי שגרה. טוב, דוקטור שטיין, אנחנו נאחל לכם שלא תדעו עוד לא מחוסנים, וגדול. זה משהו נאחל. מאושפזים. מאושפזים בוודאי. תודה, דוקטור שטיין. בריאות לכולם. בריאות לכולם, וכל מי שיכול להתחסן, ועדיין לא התחסן, ללכת להתחסן כמה שיותר מהר. תודה רבה.